את העבודה מתחילים בעצם בחימר. יוצרים בחימר את הפסל שרוצים עד הסוף. אחר כך עושים תבנית מגבס, בטכניקה שאפשר יהיה לפתוח אותה, את התבנית. והיא סגורה לגמרי, פותחים אותה ומוציאים את כל החימר החוצה. מנקים טוב טוב את התבנית, ואז סוגרים את התבנית, אוטמים אותה, ויוצקים פנימה בטון. העבודה היא ממש של פועל בניין, אז כשאני עושה את הפסל, אני עושה אותו לבד. גם את התבנית, אני בדרך כלל יוצרת לבד לגמרי. כשאני מגיעה לשלב הבטון, אני נעזרת בבעלי, אז הוא עוזר לי להרבל את הבטון ולצקת, אנחנו יוצקים אותו ביחד. אחרי שיוצקים את הבטון, מחכים שבועיים, עד שהבטון מתקשה טוב, ואז לוקחים פטיש עם מפסלת, ופותחים, שוברים את התבנית, ואז יוצא הפסל, מושלם כמעט. וזהו, ומחליטים מה עושים עם הפסל, איפה לייצב אותו, איפה להעמיד אותו, שגם זה דבר עם מחשבה. כי בחוץ הבטון סופח מים, והמים חודרים לברזל. הברזל מחליד ומתרחב, ואז יש פיצוצים בתוך הבטון. אם רוצים למכור עבודה, אז כדאי להעביר אותה לבית יציקה, ושם הם עושים ברונזה. כשעבדתי בבית ספר תושייה, הייתה שם מורה, שכל הזמן אמרה לי שאני עובדת הכל בתלת מימד, וכדאי לי ללכת ללמוד פיסול. הגעתי לבית ספר ערב למבוגרים בשפעים, שהיה קיים בזמנו. היה שם מורה בשם רענן רוט, ממנו למדתי הכל. אני עובדת בכל מיני עבודות נוספות, אבל בסוג של הפיסול הזה 20 שנה. בשעות הבוקר אני עובדת בדרך כלל בסדנה, שזו עבודה מאוד קשה. ואז בערב, להתרגעות, אני יושבת ליד הטלוויזיה, בעלי אוהב מוזיקה קלאסית, שומע הרבה מוזיקה קלאסית. אני יושבת ועובדת בתחרה, וזה מרגיע. תחרת צלילים זו הריגה שאפשר להרוג אותה במעגלים. באירופה בכלל זה עבר במנזרים, עשו את החפתים והצווארונים לאבירים מהחוטי פשטן, והיו מעבירים את זה מבגד לבגד. לא לכל בגד זה היה תוספת. זה הובי שתפס אותי עד היום, אני ממשיכה איתו ומאוד נהנית איתו. אני עושה אותו בשעות הערב, כשאני בבית במקום טלוויזיה או עיסוקים אחרים. עם התחרה, קודם כל אני נהנית מהעיסוק. אני עושה גם דברים מאוד גדולים, והם תלויים בבית. חלק מהעבודות אני מחלקת כמתנות לילדים, אני שומרת אותם לנכדים. אני בת 70. אני נשואה למוריס, והוא עזר כנגדי. והוא ממש ממש עוזר לי בכל מה שאני צריכה. יש לנו 3 ילדים, 10 נכדים מקסימים, ויש לנו תערוכת פסלים תמידית, וכולם יכולים לבוא ולהתרשם ולראות.